شراب الافلام فيلم قديم وتسكت ايه بعصمي ايه تخيلك ما حسابك شيء مخوف بكره بخشمال بالبروجيكت هذا بعكرون بروجيكت شغلانو زي ما عرفت شو بدي كنت كلمة مسخية LCD بيكسل بيكسل صغير تساف على البروجيكت اكثر زي زروع روبوتي يشبط شوية بيت من خيمة مسخة LCD نخلص لخيدر تسلم وصير ابتكاشي له تسول وتكين زروع روبوت مريح بالدين البروجيكت شلانو خلقنا لفوتسول كل فوتسا خلق لفوتسول فوتسات ديخ ميخاني خشمال بكرة كفنا روبوت وكل اين بعد متكبرت لازمين لخي محمد شعر تسيب لخيمة اجانت كان انا بس لاسبير على ما شاسينو بتوخ البروجكت ثبت عن الهول كان كان مع مع جانتي شلانو شن كل ثبت ثبت بتوخ البروجكت كان ايش انا مشال اللي كان بالخلا ايش انا ثبت شل التخ ميكاني وخر كف ثبت البكره بالخشمال ايش انا كان كما شو يقولين تاع تاريخين شل كل بوله ايش صار ايش صار مشى ايش انا جام تاخسيم هاي اللي شن تاخرين تاع الكشف بين البولات סדר הבולות שלה שהיה כמו שרואים כאן יש לנו את הבולה 23 זאת הבולה הסופית של הנושאים הנים סופיים בהפעלה שאנחנו היה לנו קצת מאתגר לסיים, לעמוד בזמנים הפרויקט היה אמור להסתיים ב-12 לחודש אבל מכיוון עלו לנו כמה אתגרים בעיקר בחלק של התושבת של המצלימה אז נמלצנו לדחות את זה, להוסיף עוד כמה ימים לזה. אז כן, ועד אתמול, עד שהתחלנו לעשות את המבחנים הסופיים האלו בתוך הפרויקט. סליחה, אתם מעדיפים שככה נשאל אתכם באמצע או שמחכה בסוף לשאלות? אפשר לשאול. כן, נוח לכם? דווקא דיברת על המסוף, על זה שנתקעתם אתגרים וכו' וכו'. זה נראה לך חריג או זה נראה לך קבוע בכל פרויקט שיש אתגרים כאלה שמשנים את הלוחות זמנים בסוף? אני עוד לא יכול לענות על... אמרת מה נראה לך כזה, זאת אומרת, אתה מסתכל על מורכבות טכנולוגית וכו'. זה תלוי במה המיומנויות של כל אחד ואחד מהמשתתפים בפרויקט, אז לא יכול לקבוע, לתת תשובה סופית על זה. אז אני אעזור לך, בסדר? אעזור. בכל פרויקט יש איזושהי ודאות. מה שנקרא, המילה בערבית זה barrier. barrier זה זבר או מחסום. וה-barrier הטכנולוגי הזה בעצם מייצר אתגר. ולכן כשאנחנו באים ומתכננים פרויקט ואומרים, זה הפעילות הזאת תיקח לנו X זמן, סביר להניח זה לא יהיה X מינוס. כי מה שאתם חושבים זה כנראה X זמן. מה שאתם עוד לא יודעים, זה כנראה עוד איזה של Y, שאתם יכולים לראות בפרויקטים גדולים שהוא יכול להגיע להיקפים שפתאום 200-300% מזמן התכנון של הפרויקט. תראוי כמה הוא מורכב טכנולוגי. פרויקט סטנדרטי, אם מישהו היה בא ומציג, ולא היה מציג אותו עם 30% גלישה בזמן צפויה, סימן שהוא לא חשב נכון. זאת אומרת, זה מאוד צפוי, רק 3 ימים זה טוב. טוב, קודם כל, מה שמוצג כאן, קשה לראות אותו כאן, אבל יש לנו כאן מודל שהצוות המכני מידל. מה שהיה לנו קיים, הורדנו מהרשת מבחינת חלקים, ומה שלא מידלנו. אפשר לראות פה את ה... לא רואים את המחשב. אפשר גם להתקרב טיפה, אבל אפשר לראות שבעצם השקיעו פה גם מידול פרטן. בפרטים אפילו אפשר לראות את הזוויות והמעתקים החשמליים. אז
שלנו. ממודל. זה אספקט אחד של העבודה של הצוות המכני. נתחיל בעצם מבחירת הקונספט. התחלנו מזה שיש לנו בעיה, שחליל הציג אותה, ואמרנו אפשר בסך הכל לשים איזושהי תושבת, להניח אותה, להניח לדנית עליה את המסך, והרובוט יעביר לתקן ופסול, בעצם המשימה שלנו הייתה גם להעביר את הרובוט. יתרון אחר היה למצוא השלב נעים המסכים, מגיע למצלמה מצטלם, ולתוך הפגומים נבעטים החוצה או יורדים הלאה לתקן. קונספט אחר שהעלינו בתוך שלב הסיום מוחות היה איזושהי צלחת מסתובבת, מעדכים אליה אל הקונקטור את המסך, הוא מגיע לבדיקה באזור הבדיקה, בצילום, והזרוע דוחפת אותו לתקן או לפסול. בסוף ערכנו איזשהו שקלול, גם נתנו משקלים למורכבות של הטכן, לאמינות, לאוטומציה, למורכבות היישומית ועניין ולמידה. אנחנו העדפנו את המודל הסיבובי, אבל גם בלוחות הזמנים והתייעצות עם המנטורים הבנו שכרגע זה גדול עלינו, והלכנו למערכת הקווית. הגל שלנו נובע מזה שיש פה שני חלקים שמוצאים מדהים אחד לשני מולחמים. ה-A2C שיש לו 4 מגעים, והמסך שיש לו 12, משהו כזה. בכל אופן, נתנו לנו את זה כעובדה מוגמרת שהם מחוברים, ואנחנו בודקים אותם ביחד. והם מגיעים בייצור לא אחיד, כל פעם הזווית שלהם פתוחה, פעם סגורה. הרגליים האלה לא תמיד באותו גובה. ביקשו מאיתנו בעצם לחבר את הארבע רגליים האלה לראות תקינות. ובהתחלה לקחנו מישור ייחוס, שזה המסך עצמו, ומכיוון שיש ביניהם זוויות, פיתחנו איזשהו מודל שמתגלגל, מתגליל, שיכול בעצם להתאים עם הזווית שלו ולהיצמד אל המגעים. בהתאם לאיך שהמגעים מונחים, איזשהו רגש מכני, זאת אומרת, הוא גם יודע לתת איזושהי זווית תטא וגם איקס כדי למצוא את המיקום. תוך כדי פיתוח של זה בעצם, אחת מהחברות הצוות, אחת, אמרה שיש לה בעצם, אחת ביחידה, אמרה למה שלא נתממשק ישר למישור של ה-A2C? זאת אומרת, זה המישור של ה-A2C, יכולים להתממשק לכאן, ישירות, עוד שזה חלק קטן ועדין ויש בו מעט צפרתיים להתאפס, עדיין התממשקנו לכאן, וזה מה שעשינו בעצם פה. הדבר הזה בעצם חסך לנו את ההתעסקות עם השינוי הזוויתי, ווידאנו בעצם שהמצלמה יכולה לספוג את השינוי הזוויתי הזה, כי עכשיו המסך יגיע לזווית שונה לצילום. האתגר שנשאר לנו ברגע שהיינו צמודים לכאן, ל-A2C, זה לוודא שאנחנו במגע אמין. התחלנו ממגעים, יש לנו פה את המודל הראשון, התחלנו מתושבת. מגעים, לקחנו חוטי נחושת, ריקנו אותם, וראינו שבלי לחיצה בעצם אין לנו פה מגע אמין. המשכנו הלאה ולקחנו קונספט אחר של בעצם שאנחנו יוצרים תושבת שיש בתוכה קפיצים של, חיפשנו כל מיני קפיצים, ראינו בתעשייה והצלחנו להשיג קפיצים של שעון, של רצועה של שעון, ששיתחנו אותם קצת, שתלנו אותם בתוך התושבת, גם את המגעים שתלנו בתוך התושבת, וזה עבד כבר, עבד קצת יותר טוב, אבל עדיין אין לנו פה כל מיני אתגרים של לחיצה אחידה, אז השתמשנו בתכונות של ההדפסות, יצרנו גומיות שגמישות בעצם בתוך תושבת קשיחה ולחצנו את זה פנימה. עדיין לא הרגשנו שזה לגמרי עובד לנו, זאת אומרת, הבריאר היה מאוד מאוד מאתגר, בסופו של... חיפשנו פתרון פשוט בעצם. בסופו של דבר מה שהשתמשנו זה בארדואינו יש את הקונקטורים האלה, הלבשנו רביעה כזאת על התושבת הזאת במקום המגעים הקפיציים, זה מה שרואים כאן, ופתחנו צד אחד של התושבת, כך שאפשר להחליק את המסך, וזו התושבת שעובדת כרגע.
לא רצינו מההתחלה להתחיל עם פתרון כזה, כי רצינו אופציה שבעתיד זה יהיה יותר אוטומטי, זאת אומרת, תתחבר לקו מלא, וחשבנו שיהיה יותר טוב הנחה מלמעלה. אבל בעוד כמה ימים ונעשה את זה. זהו. אלה חלקים שמידלנו, דוגמאות לחלקים שמידלנו בתהליך. זהו. הכל יש שאלות? אני רק רוצה להגיד משהו שאישית, לי היה פה לימוד מאוד מעניין, זאת אומרת, בזמן שאני למדתי לא הייתי עומד פסות לא תמימד, והתהליך הזה האיטרטיבי, שלא צריך עכשיו לשלוח למישהו ליציקה, ושליצור כל פעם עוד מודל ועוד מודל, ובאו לנו, היו לנו עוד רעיונות, פשוט עשה חשק גם לפתח, והיה כיפי ומעצים. כן, מה? פינה? ביקשתי באורד שידבר שנייה על פינה. רק בקצרה, האתגר שהתמודדתם איתו, שתקבל את החיבור הפיזי של העברת דאטה או חשמל וכל ההדפסה מסביב, אחד הדברים באמת החכמים, תמיד תזכרו שאחד היתרונות בהדפסה זה שזה עוזר לכם להווה טיפוס חד משמעית עם החסרונות של ההדפסה, כי צריך לדעת לעשות את זה נכון, אבל זה מקצר מאוד הזמן. אבל הדבר הבא, כל הנושא של תפינה וההבנה של החומר, זה אחד הרעיונות המרכזיים בלא מעט מוצרים שאתם פשוט לא מודעים אליהם, שמשתמשים בתכונות של תפינה מהירה, חכמה ואחידה. אני לא אכנס להסבר, אבל יש פה חברות שעשו על זה מיליארדים, על ההבנה איך תפינה חכמה עובדת. ההתלבטות הזאת שהייתה לכם היא קצה הקרחון, וזה מעולה, זה מעולה. זה עצמת תהליך, היה... יופי. סליחה רגע, אני רוצה, בעצם התפינה היא קריטית פה, כי המשטח, ה-LCD שאתם בודקים אותו, אתם בודקים אותו בעצם בסלמה אופטית, ומאוד משנה אם הוא כזה או זאת אומרת, עד כמה הוא יודע לקבל שפיל. ותסתכלו בעצם על המצלמה הזאת במוצרים שיש להם דיוק גדול, ואתם צריכים להסתכל ברזולוציה מאוד גבוהה על דיוק, אז למעשה אתם מייצרים פה משטח שהוא יכול לסטות עד כדי מילימטר מצד לצד, זאת אומרת, עכשיו תחשבו על מוצר כזה שהוא מילימטר יותר גבוה מצד אחד מהצד השני, המצלמה רואה אותו בזווית אחרת לגמרי. הזווית הזאת מאוד משפיעה על עיבוד התמונה של המצלמה עצמה. וזה אחת הצרות של מצלמות. זאת אומרת, השאלה בעצם במצלמה זה לא איך אני בודק טוב את התמונה, איך אני מביא את העובד, איך אני מביא את האובייקט, בזווית שהמצלמה מצפה לראות אותו. אז מה שהכנסתי לכם פה זה מה שבטח ראיתם אתכם. בהמשך העבודה ונשמע את ההיבטים לא רק של התפינה, אלא הקשר בין התפינה והתוכנה שאחרי זה צריכה לעבד את זה. שלום, אני רונן. אני הולך להציג להם את הקטע שלכם, את הקטע של החשמל. איך כל המרכיבים במערכת מקוברים. זה חלק של הארדואינו, והוא מקובר ל-LCD באמצעות תושבת. יש מערכת מורכבת מכמה חלקים. החלק המרכזי הוא הבקר, שהוא שולט בכל המערכת, ויש המצלמה והמנוע צד והדרייבר שלו, ויש ארדואינו שמחובר למסך LCD באמצעות ארבע חוטים. הבקר והמצלמה והמנוע צד והדרייבר שלו מחוברים למתח של 24 וולט, והארדואינו מקבל מתח של 5 וולט, והדרייבר גם מקבל מתח של 5 וולט, פשוט לכל מתח המנוע צד. הרובוט נמצא מחוץ למערכת, עם המערכת. כל המרכיבים מקורים באמצעות פוטים של קוטר 0.75 מילימטר.
חשמל, עוברים לבקרה, בבקשה. נציג של הבקרה, אוהד. הלאה, נעים מאוד, אני קוראים מועד. אני בעצם נציג לבקרה. כמו שהציבו פה את הפרויקט, את כל התהליכים של הפרויקט הזה, בעצם יש רכיב אחד שהוא בעצם החלק הכי חשוב. אני חושב פחות את זה, הבקרה. בעצם בסופו של דבר לא משנה כמה ירדו על כל המסביב, צריכים שמשהו בעצם יחבר את הכל ביחד. זה החלק של הבקרה עושה. כן, אוקיי. וזה החלק של הבקרה שעושה לנו את זה בעצם. מה שאנחנו פה עבדנו עם בקר של חברת יוניטרוניקס, בעצם הבקר שעובדים פה במונה. ובעצם הדרך שבה מתכנתים אותו זה באמצעות דיאגרם הצודם, זה חלק למעשה של מה שעבדנו עליו בתוכנה, חלק מהפועל שעשינו. עכשיו, יש לנו פה תרשים מלבנים שהוא בעצם מתאר לנו את כל התהליך המערכת שהסבירו כבר, אני לא עובר על זה שוב, ותוך כדי התחשבויות שאם יש לנו מסך בתושבת, אם אין מסך, מה קורה אם לוחצים סטופ, אם יש חירום, כל מיני תהליכים. זה בעצם בגדול כל התיאור של הדבר הזה. מה שבגדול על הבקרה היה לנו לעשות, ניסינו להתחשב בכל מיני דברים של איך לשים כמה שפחות רכיבים בתוך המערכת ולעשות אותה אמינה וטובה. לצורך העניין, במקום לשים מספר מפסיקי גבול חיישנים בשתי הצדדים, החלטנו לשים מנוע סטפר שסופר את מספר הצדדים, ככה הורדנו מספר חיישנים. החלטנו להשתמש בכל מיני דברים בשביל שיהיה לנו מערכת אלגנטית, פשוטה ונוחה לתפעול. עכשיו, כל השליטה של המערכת בסופו של דבר עובדת באמצעות המסך של הבקר. כאן ניתן לראות, יש לנו בעצם סטארט, הפעלה, כיבוי, יש לנו מערכת שמאפסת חירום, במידה ועכשיו קורית התעלה, מקרה חירום כלשהו, ולוחצים על לחצן החירום, מה שקורה, לא משנה כמה יחיצו אחר כך על הסטארט, על הסטופ, המערכת לא תעבוד, אלא אם כן מקרה חירום נגמר, ולחצו בעצם על החירום, שהמקרה חירום נגמר. בנוסף, יש לנו פה מצג שמראה לנו איזה רכיב עובד במערכת, אם זה מנוע, אם המצלמה עובדת, כל הרכיב שעובד בעצם נותן לנו פרעות. ובנוסף זה מראה לנו כאשר הרובוט עובד, לאחר הבדיקה זה מראה לנו אם הדבר תקין או לא תקין, ושוב, יציג לנו את המטרה הזה בהדגמה, יציג לנו אם תקין או לא תקין, ויש לנו גם סטטיסטיקות שמראות לנו כמה מסכים תקינים, כמה מסכים לא תקינים, ודבר נוסף שעשינו, יש לנו אפשרות לשלוט בכל הדבר הזה מרחוק באמצעות הטלפון, ושוב, נדגים את כל הדבר בהמשך. תודה. יש שאלות? תודה רבה. רבע שעה בתוכנה, בבקשה, אני מזמין עלה. נציג של צוות. שלום, לי קוראים עלה, אני נציג של צוות תוכנה. זה בעצם איך אנחנו כצוות תוכנה ממשיכים עם המערכת, עם כל המכונה שלנו. יש לנו פה את היוניטרוניקס, שזה המזכר הראשי של המערכת, שהוא שולט בכל הרכיבים, בכל המנועים, בכל הרכיבים שנמצאים במערכת. פה אנחנו נכנסים לתמונה, שזה בארדואינו, שזה הבקר המשני, שבתופו יש התוכנה. אנחנו מתמידים תוכנה שהיא כן מדליקה את ה-LCD, ואני ארחיב על זה בהמשך בהתאם. והארדואינו מחובר בצורה פיזית בתוך הבקר, ואותו דבר גם ה-LCD שמחובר לארדואינו תוך ברכיבות קבל. ויש לנו גם שיטה מרחוב, שהיא דרך תקשורת TCP/IP, שככה גם כל המערכת עובדת. בעצם יש לנו פה את הקוד של הארדואינו איך זה עובד, אני לא הולך להגיד כל שורה בשורה איך זה עובד, אני הולך להגיד לכם את זה במילים, איך המערכת עובדת. קודם כל יש לנו את ה-LCD. ה-LCD יש פה, ב-LCD יש לנו, ב-LCD עצמו, בצורה מכנית, יש לכל מלבן, יש פה 40 פיקסלים. הרבה פיקסלים, לכל פיקסל בעצם איך הוא נדלק, נדלק 0-1, זה לא זרם, 0 זה מחבר פיקסל, 1 זה מדליק. לכל ה-LCD יש לנו בעצם 32 מלבנים, שזה ככה כל מלבן שהוא עוד שכן מוצג על המסך. עכשיו, מה שהקוד שלנו עושה, קודם כל ארדואינו כן מזהה את ה-LCD דרך האדרס, יש עושה סקן, כל הלופ עושה טוב. כל פעם שה-LCD עובד, או שיש מגע בין ה-LCD לתוך הארדואינו, כן, המערכת יודעת לזהות שיש רכיב, וככה המערכת יודעת שיש רכיב שזה מחובר, ויודעת לזהות בדיוק איפה הוא נמצא, באיזה אדרס הוא
נמצא. ככה היא יכולה לשלוח לו את, את, את הקוד, שהיא יכולה להגיד את הפיקסלים האלה. ואחרי זה, אחרי שהיא כן מזהר את, את ה-LCD, היא שולחת טריגר שהוא הולך למקר הראשי, וכדי שהוא יוכל, בעצם המצלמה תוכל לעבוד אחרי זה. החלק השני של התוכנה זה יש לנו תוכנה שהיא מתוכנת ב-C-Sharp, שאני רוצה לך למחשב, וזה הגוי של התוכנה. יש לנו שני כפתורים פשוטים, שהכפתור הראשון הוא on, ולא אחד מדליק, אחד מכבה את כל המערכת. זה, בוא נגיד, כפתורים משניים גם, למרות שיש לנו HMI ששולט את כל המערכת. פה יש לנו אינדיקטור. אינדיקטור, זה לא מגיע לפה, אבל זה אינדיקטור. שכל פעם שהמצלמה לוקחת תמונה, הבקר כן נשמרת בתוך המחשב והיא מוצגת, התמונה מוצגת פה על המסך, והאינדיקטור מציג לנו אם התמונה היא דולקת או דולק, אם אדום או ירוק, ככה אנחנו יודעים אם התמונה או ה-LCD תקין או לא תקין. בצד ימין יש קרון שהוא כן מוצג, יש לנו מוצג לוג שהוא יכול להתראה באיזה מצב נמצא הפרויקט. אני אגיד אם עכשיו יש לנו LCD שהוא מחובר, אז כן מוצג על החלון שה-LCD יתחבר, אם הנוע כן מתחיל לזוז, אז כן גם שולחים לחלון שנציג שהנוע מתחיל לזוז. זה בגדול מה שעשינו בצד התוכנה. תודה רבה. יש לי להגיד לשתכם, אתם יודעים מי החברה המובילה, אתם בעצם עוד קיצר, נכון? קיצר פשוט, וזה כל פיקסל בון אוף, לא יותר מזה. מי החברה המובילה בעולם לבדיקת סכין, אתם יודעים? בדיקת סכין. סכין. אורבוטק היא החברה ש... אגב, אורבוטק נמצא על ידי KLA, שנמצאת בגלל העמק, היא החברה שמובילה בעצם בבדיקות סכין בכל העולם. עכשיו, איפה תקין סכין צג? בואו נחשוב רגע, לא על כזה שישה פיקסלים, אלא צג 2048, אני לא יודע כמה. איך אנחנו תקין תולדה? מה צריך לבדוק? אור לבן, כביכול אור לבן שמודלג, אם זה את הפיקסלים? קודם כל, בטוח צריך לבדוק כל פיקסל איכות, נכון? כל פיקסל זה. מה יש לפיקסל? בכל פיקסל? RGB, נכון, זאת אומרת, אז יש לנו פה שלוש שכבות, מה עוד יש לנו? אם הוא עובד לא עובד, נכון? אבל זה לא כל האינפורמציה שיש לו, נכון? איזה אינפורמציה יש לכל פיקסל בצג שאנחנו רואים? אורדינל, נכון. 64 ביט. יש לנו צבע. כן, 255. נכון, יש לנו צבע, נכון? זאת אומרת, בעצם אנחנו צריכים לבדוק כל פיקסל עובד לא עובד, אנחנו צריכים לבדוק את כל הפלט הצבעים שלו, אם הוא עובד או לא עובד, נכון? תסתכלו כמה הבעיה היא מורכבת, בסך הכל בדיקת צג בקו הייצור, שזה ה-QA שהוא צריך לצאת קו הייצור, כמה הבעיה מורכבת מול הפרויקט רגע שאתם עובדים לו, בצד של רק הבדיקה עצמה. מה צריכה המצלמה הזאת לעשות בקו לזה? בסדר? רק אז, עשיתי את זה בשביל לגרות קצת המחשבה. טוב. אנחנו רואים עכשיו צל צרוע הרובוט. שלום, שמי סאלה, אני מצוות תוכנה, גם מצוות רובוט. הרובוט הוא מחברת סקאווה. ברובוט יש לו שני מצבים, מצב התקין והבסול. במצב התקין הוא שם את LCD לתוך התקינים, ובמצב הפסול הוא שם לתוך הפסולים. בתוך הרובוט יש תוכנה שמתכנתים את זה. זו התוכנה הראשונה, אמן, היא מחכה שעד שיקבל טריגר
הבקר, כל עוד שהיא קיבלה, שולחת לאיזי פונקציה או תכנית להפעיל, אם הוא בס או פל, אם היה בס, הוא יוכח לתוכנה. תוכנת בס, ולוקחת את LCD, שם אותו לקורסת הפינים, ואם היה פל, לוקחת את LCD, שם אותה לקורסת הפינים. עכשיו בצוות המצלמה, מאיר, אתה מוזמן? אוקיי, שלום, אני מאיר אזולאי, צוות מצלמה. אני אספר לכם קצת על המצלמה. אז המצלמה שלנו היא בעצם של חברת קורנס, דגם של IS 2000. מצלמה חכמה היא יודעת לזהות בין מצבים שאנחנו נגדיר לה, מתקים ומתקים, ואז היא בעצם מתקשרת עם הבקר ואומרת לו מה לעשות, לשלוח את הרובוט, איפה לשים. אנחנו במצב שלנו, שאנחנו בחרנו להגדיר, בהתחלה הרעיון היה לזהות את הרמה של הפיקסל, של פיקסל אחד, אבל המצלמה הזאת לא הצליחה להגיע לרזולוציות האלה, אז בסוף אנחנו במצב ש... או שהכל תקין, או שהוא לא תקין בעצם. והאתגר של המצלמה היה בעצם גם בגלל שזה מסך שהוא פולט אור מתי שהוא דלוק, אז בעצם לחסום אותו מאור חיצוני שלא יהיה הפרעה על ההצגה של המסך עצמו כדי שהמצלמה תוכל לזהות. אז בנינו לו את הקופסה הזאת, שזה כמו תחנה סגורה, ואת התושבת. זה מה שהמצלמה עובדת לעשות. סאב. שוב, יש לי שאלה, דווקא את פרטי. אמרת שהמצלמה היא לא ברזולוציות מספיקות בשביל זאת פיקסל. פה את התמונה, פיקסל אחד, ריגוע יפה, יש אור. תנסה להבין למה המצלמה, או להסביר למה המצלמה לא הצליחה לזהות. היא הצליחה לזהות את הפיקסל, אבל היא לא הצליחה להגיד אם זה תקין או לא תקין בבדיקה שלה. זו רזולוציה כל כך גבוהה, שהיא כבר פספסה שם. כאילו, אני לא יודע להסביר למה זה קורה, בפועל זה מה שקרה. זה לא היה בעיה בקדם? לא, זה היה בעיה... של המתן? סיבור שלו. לא, לא, לא היה בעיה. שראו את האפקט של הרולינג, הרולינג שוטר אפקט, שזה שאדם מצלם מסך עם מצלמה, יש לך את זה, הרולינג שוטר אפקט, וזה מפריע לבדיקה. אתה לוקח את התמונה, זה... כן, ההבדל בין הארדואינו עצמו, איך שהוא מציג, והמהירות של המצלמה, זה בעצם מה שיצר לנו בעיה בתמונה. זה, על מה זה מלמד? זה מלמד שיכול להיות שהמצלמה מבחינת הארדואינו בסדר, אבל המערכת, מבחינת הסיכון שלה, וזה בעיה, תחשבו על דבר אחר, כמו שאתם נוסעים באוטו היום, והאוטו יש לו קרוז אוטומטי, קרוז, גם בעברית סליחה אני רואה, בקרת שיעות, בקרת שיעות אדפטיבית, זאת אומרת, הוא בעצם רוכב על האוטו שנוסע לפנינו, נכון? ותראו לכם שהתדרים שלו לא היו מסוכנים, והתדר שלו בין הזיהוי שהרכב לפניכם מעיט, ללחיצה על הברקס, נתקל בבעיה הזאת של התדר. מה היה קורה? היינו כנראה עוצרים קרוב מדי, אם עוצרים מה שנקרא. זה בדיוק הדבר. זאת אומרת, כשאתם מסתכלים על מערכת, לא סתם שאומרים מה זה השעון, אני פשוט לא רוצה להביא איזה מושג, השעון של המערכת. השעון של המערכת צריך להיות מסומן בכל המערכת כדי שהדברים יעבדו ביחד. זאת הבעיה כשעושים אינטגרציה בין מספר מוצרים. עכשיו, אני לא מכניס פה את הרובוט, אני לא מכניס פה את דברים אחרים. או זה לא היה, אבל אתם קיבלתם דוגמה לבעיה שהיא בעיה, הבעיה בבקרה. זאת הבעיה העיקרית בבקרה. יש חברה ישראלית שעכשיו יצרה שעון מאוד מדויק לנאסא. הנושא של שעון הוא נושא כמו כל נושא בפיתוח מתמיד, אבל המושג שעון אטומי הוא השעון המדויק. דרך אגב, אחד הסימפונים החשובים,
אתם רואים GPS, נכון? כמו שאלה בגיל משמרים. האם הלבדים ביניהם מסופנים? הבעיה הכי גדולה של השעון האטומי זה הבעיה של הלבדים. כל מקום נמצא המושג של זמן שפתאום נכנס לאיזה בעיה של... מה, אנחנו מתעסקים בזמן? שבעי כן. משתנה הזמן. אתה צריך להיות השעון, המיקום שלו, הוא צריך לדעת את המיקום שלו, השאלה היא מדבר את המיקום שלו. הוא הרי זז כל הזמן, הכל לא משנה. הוא צריך לדעת את המיקום שלו. המיקום שלו תלוי בזמן. אז תחשבו שהוא משלם מיקום בזמן, ואיך מי שקולט אותו מבין אותו. זאת אומרת, בעיית הזמן היא בעיה חמורה במערכת מוקדת. הסיפור, אני מזמין את מנהל הפרויקט שלנו, הסבור בו. זה מצא אתה רוצה, לא? רוצה לצלם? טוב, שמי בסם, כמו שהצגתם קודם. הייתי מנהל הפרויקט. מה שעשינו בעצם, חילקנו משימות. היה לנו בחור בשם אדם, שהוא לא פה, לא יודע למה הוא מגיע היום. שבעצם נהל מבחינת אינטגרציה, הוא היה מוריד לצוותים את ההנחיות לפי התקדמות של הפרויקט, כמו שהסביר מוחמד בגן, התקדמות וכל זה. עשינו ישיבות צוותים כל יום כמעט. הייתה ישיבה בבוקר עם ראשי צוותים, בסוף היום כל הצוות בעצם הראינו את הבעיות, את הסוגיות, את מה שדיברו החבר'ה בהתנהלות של הפרויקט. המקרן מפריע לי. בקיצור, כמו ששמתם לב בתכן, מה שהסביר רמי בעצם, היו לנו כמה אתגרים לעבור. מבחינת התושבת, זה תהליך שליווה אותנו מתחילת העבודה בעצם, עד הסוף. היו התלבטויות, היה מלא אתגרים לעבור, מסוכות שכן עברנו. את הסוגיה של המצלימה בעצם, אפשר להגיד עד היום, שיכולנו לעשות טסט שהצליח, כמו שהזכרת, אני לא זוכר את השם, סלח לי. לא. מה שהזכיר לנו בפרויקטים אמיתיים, מגיעים אפילו לסוגיות הרבה יותר מסובכות. אני מכיר את זה מניסיון, שלפעמים פרויקט מתכננים אותו ומכפילים את הזמן לפעמים כמעט ביצוע, כי יש דברים שלא חשבנו עליהם, או יש אתגרים שבכלל מתפתחים תוך כדי, זה משהו נורמלי. זה בגדול כאילו, בגדול איך הלך לנו בפרויקט בעצם. מיום ראשון, מדיון עד היום, אנחנו מתעסקים בנושא הזה. כמעט אפשר להגיד שרק היום בעצם סיימנו את הכל, כולל מצגת בספר פרויקט. עכשיו, רציתי לדבר על השיתוף פעולה שהיה פה בין החבר'ה קודם, בין הצוות. אז היה צוות מדהים, כל אחד בתחומו, כל אחד הביא את המשקל שלו, את הניסיון שלו, את הרקע שלו, אקדמי, גם יש כאלה שיש להם ניסיון גם למסגרות. וראינו את זה בעבודת צוות, שהייתה פה באמת, כאילו, יש פה חלקים שהתחלקו מצוותים שונים, ואנשים שעברו מצוות לצוות. אני לא ראיתי שמישהו חסך מידע או לא רצה בעצם לשתף מידע, להפך. כל אחד כמעט תרם מהידע שלו ועזר לקדם בעצם את העבודה ואת הפרויקט. וכמובן שאני רוצה לדבר על מרכז פה שהוא באמת נפלא, תומך. כמעט כל דבר שמבקשים מקבלים, מנטורים נפלאים, מבחינת ידע, כלים, הכל. אני לא שמעתי תלונה אחת כאילו מצגת, אולי היו טענות קטנות, תמיד יש טענות, בכל מסגרת יש טענות, אבל כאילו באופן כללי פשוט מדהים, באמת מדהים. ואני רוצה להודות לכולם קודם כל, לצוות שעבדו קשה עד היום, למנטורים שלנו, סופחי, יחזקאל, דיאנה. איפה דיאנה? קצר, חבל. גם דיאנה, שחלק מהאנשים פה הבריזו לשיעורים שלה, שבאמת היא נתנה ממנה בעצם לעזור לאנשים בהכשרה למצוא עבודה מחוץ, לאלה שמחפשים. ושוב, תודה לכולם. ברוך הבא לאורחים. תודה. תודה.